כותב הרמב״ם, היה לפניו נר ביתו ונר חנוכה, או נר ביתו וקידוש היום. מה קודם? אדם עכשיו, נקצר את השאלה, אדם עכשיו נמצא, לא יודע באיזה נסיעה, לא יודע באיזה מקום, הגיע לאוסטרליה. סתם אני נותן דוגמה. הוא ואשתו, ויש להם עכשיו נר אחד להדליק. או שמדליקים את נר חנוכה, נפל שבת חנוכה, קיצר. או שמדליקים נר של שבת קודש. שואל הרמב״ם, מה קודם? אומר הרמב״ם, נר ביתו קודם משום שלום ביתו. כמובן, אנחנו מדברים על אז, שאז הנר היה פשט מהיר לאדם בתוך ביתו, כפשוטו. חוץ מהטעמים השניים של נר שבת, על פי הזוהר, תיקון אדם הראשון וכו' וכו' וכל השיטות והטעמים. שיטה העיקרית המרכזית, למה עושים, למה מדליקים נר שבת? משום שלום ביתו, הפשט שהגבר כשחוזר מבית כנסת לא ייתקל בדברים. אדם בא הבית, הכל חשוך, זהו, הוא מאבד את כל השלום בית, הוא נתקע בזה, הוא לא מבין את זה, רוצה לאכול, לא מצליח, ואז נהיה ויכוחים בין האיש והאישה. טעם הכי פשטני שיש. ויש לנו מצוות חנוכה, פעם בשנה, מצווה יקרה מאוד, חביבה מאוד. מרן שולחן ערוך כתב להלכה על מצוות נר חנוכה, שאדם מוכר אפילו את כסותו בשביל להשיג שמן או נר לחנוכה. זה לא מצווה פשוטה. הקיצר, מה האדם יעשה? אומר הרמב״ם, נר שבת קודם משום שלום ביתו. שהרי השם נמחק לעשות שלום בין איש לאשתו. וגדול השלום שכל התורה ניתנה לעשות שלום בעולם, שנאמר דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה השלום. אומר הרמב״ם דברים פשוטים. הרי הקדוש ברוך הוא התיר למחוק את השם המפורש, כהן גדול מוחק אותו. למה? כדי לגרום שלום בין איש לבין אשתו. וזה קטן בעיניך למחוק את השם המפורש של בורא עולם. הוא אומר בורא עולם, ימחק השם שלי, והעיקר שנשיג את התכלית. צריך לזכור שהמילה שלום בית פירושה במילים, בפשט של המילים, יש לזה מלא עומקים. במילים הכי פשוטות זה נקרא תכלית. זה אדם שנמצא בתכלית. אדם שיש לו שלום בית, זה אדם שנמצא בתכלית. הוא נקרא מרכז הבריאה. אדם שאין לו שלום בית, הוא רחוק מהתכלית. הוא תלמיד חכם, הוא הרגע ג'ובר, הוא כך וכך. התורה לא מתעסקת בזה כלל ועיקר. זה שהוא למדן, הוא יודע דברים, הוא מוסר נפש בחוץ, הוא עושה עניינים, אין לזה שום ערך כלל ועיקר. כי התכלית זה השלום. כותב הרמב״ם, על התורה נאמר, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה, השלום. כותב פה הבעל, מחבר הספר, יהודי צדיק, תלמיד חכם עצום, קיבל פה הסכמות מכל הגאונים והגדולים דאז, מהרב שטיינמן זצ"ל, הרב אלישי והרב גרנבסקי, כל הגדולים. הוא שואל שאלה, הוא אומר, כשראיתי את ההלכה הזאת, שאלתי אברך, תגיד לי ההלכה הזאת, שאדם שנתקע עם נר אחד, או בנר הזה ידליק מה? לכבוד שבת. או ידליק לכבוד מה? חנוכה. רמב״ם פסק מה? ידליק לכבוד שבת. למה? משום שלום בית. באיזה זוג מדובר? על איזה זוג הרמב״ם דיבר פה? הזוג שיש לו שלום בית, הזוג שהם סובלים מחלוקת, הזוג בינוני. על איזה זוג מדובר? כותב, אברך אחד רצה לטעון שהרמב״ם מדבר בזוג העומד על סף גירושין. והנר הזה יכריע את הכף עכשיו. יעני, אם גם עכשיו לא יהיה להם גם אור באותה שבת, זה בטוח נגמר בגט. הם כבר עמוסים מפה לסוף העולם, מחלוקות ביניהם כבר שנים, היא זורקת, הוא אומר, היא מקללת, הקיצה כל הלכלוכים. ועכשיו אומר הרמב״ם, תשמע, המציאות היא כל כך קשה, אז עדיף שתעשה נר של שלום בית, דהיינו שתאיר את הבית, כדי שעוד תעבור את השבת הזאת איתה, למה הם לא, במוצא שזה נגמר בגט. כך אמר אותו אברך. כותב הרב, לקחתי אותו ביחד איתי לרב אלישיב. אז רב אלישיב זצ"ל היה חי. והצגתי את השאלה לפני הרב אלישיב. הוא ביאר את הרמב״ם כך, שימו לב. מדובר בזוג 50 שנה, אחרי חתונה, לא רבו מעולם. זה הזוג שמדבר עליהם הרמב״ם. אנשים 50 שנה בחיים לא רב. אין שלום בית כזה בעולם. וגם כעת הם חיים בטוב ובנעימים.
רק קרה איזה מקרה שהוא בדרך, ונשאר רק נר אחד. כעת השאלה איזה נר להדליק? נר שבת, משום שלום ביתו, או נר חנוכה? באה אישה ואמרה לבעלה, הרי מצוות נר חנוכה, מצווה חביבה היא מאוד. אם כן, קח את הנר, ותדליק בו נר חנוכה. על אחריותי. מה שלא יהיה, אני מבטיחה לך שלא יריב איתך בשום פנים. הרי 50 שנה היא לא רבה איתו. איך היא תריב איתו עכשיו? בגלל שעברו איזה שבת קצת חשוכה. שטויות. אומר הרמב״ם שאם הבעל יסכים לדברי אשתו, הוא יעשה לא כדין. ועובר על הלכה. למה? משום שלום ביתו, אל תהיה חכם יותר מן התורה. התורה הכריעה ואמרה, הרמב״ם הקדוש אמר, שלום בית דוחה, מעיף את הנר חנוכה הצידה. אבל מה כבר יכול לקרות, רבנו? זה 50 שנה שאנחנו בשלום בית, זה פה אנחנו לא צריכים שום שיחה, שום עידוד, שום כלום. אומר הרמב״ם, זה יעשה פתח הכי קטן שיש, שיהיה צער לאשתך, או צער לך, איבדנו את כל התורה פה. נאבדה התורה. התורה מקפידה על קוצו של יוד בשלום בית, כך כתב הרב ישיב. והיא קבע שזה אכן חייב להשפיע. ואם תעבור איתה שבת אחת, שהאור לא יהיה דולק כמו שצריך, זה יעשה נזק. והנזק הזה אתה תראה אותו במשך השבוע. אז מה עושים רבנו? אל תדליק נר חנוכה. הדברים תמוהים, כותב פה הרב. כל עיקר הדין של מצוות עשה מדי רבנן מתבטא לגמרי. בפני איזו הבחנה דקה של שלום בית. וכי כך נראה, וכך נראה סדר הערכים של התורה. זה ספר לעובדי השם, כן? למישהו קדוש ועובד השם אמיתי. לא ספר לילדים. כותב הרב, אומר הרמב״ם, אל תתמה שמצינו דבר גדול מכך. לא רק מצוות דרבנן מתבטלת, אלא אפילו שם הוויה הקדוש של בורא עולם נמחק על המים, כדי לעשות שלום בין איש ובין אשתו. אם אתה מטמיע על נר חנוכה, בוא תטמיע על מה? איך ניתן רשות לאותו כהן למחוק את מה? את השם הוויה של בורא עולם? יש לך יותר קשה מזה ויותר גרוע מזה? חוק שמות הוויה, אחד מייסורי דורייתא הכי חמורים שיכול להיות, מה? אז איך? אומר בעולם חק. למה? שנשיג שלום בית. שנשיג שלום בית בין האיש לבין האישה.